היי לכולם וברוכים הבאים לבלוג אוכלת רק אדום במשך 24 שעות. השעה היא 8 בבוקר, בדיוק שמתי את הילדות בגן ולבשתי אדום לכבוד היום הזה. אני לא יודעת בדיוק מה יש לי בבית אדום, אבל אני החלטתי שאני פשוט ילך לסופר, יקנה את כל האדום שאני רואה. כמובן שאנחנו גם נכין צהריים בצבע אדום. אני חושבת שבצהריים אנחנו נעשה פשוט פסטה ורוטב אדום, ואנחנו ניקח איזה חזה אוף שאנחנו נהפוך אותו לאדום. יהיה לנו כיף. אתם בחרתם לי אדום. עשיתי סקר גם ביוטיוב וגם בטיק טוק, והרוב שם היה אדום. אז בואו נצא לדרך. אתם לא מבינים איזה קר היום. נפלתי על היום הכי קר בשנה. נתלבש טוב שאני לא יכולה. ויאללה, לסופר. קר לי. הגעתי לסופר, ניקח שקיות, עגבניות, פלפלים, תותים. ניקח כנפיים ונהפוך אותם לאדום. תראו מה מצאתי, ג'לי אדום. תראו מה מצאתי לשתות. סיימתי בסופר ואפילו רכשתי שקיות רב פעמיות בצבע אדום. נלך עכשיו הביתה ונתחיל להכין אוכל. עכשיו אני הולכת להראות לכם את כל האדום שקניתי. עגבניות, פלפל אדום. מעדן ג'לי שאני תכף יוכל לארוחת בוקר. כיף לי בטעם קטשופ ובמבה אדומה. סוכריות גומי. ופה יש לי אפילו סוכריה אדומה. יש לי כאן נודלס בטעם פיקנטי. ויש לי מיץ בטעם אבטיח בצבע אדום. ולצהריים אנחנו נכין פסטה ברוטב אדום, גם עם רסק עגבניות. אנחנו ניקח את הכנפיים ונעשה אותם ברוטב אדום ונכין סלט מעגבניות ופלפלים. אני חושבת שלא אכלתי את המעדן הזה מאז שהייתי בבית ספר יסודי. בואו נטעם ג'לי. טעים! וואו, זה טעם של פעם. זה הדבר הראשון שאני מכניסה היום לפה. והוא אחלה אדום. חבל שקניתי רק אחד. בזמן שאני אוכלת, אני חושבת ששכחתי את הטוטים בסופר. לא הראיתי לכם טוטים, זה אומר שלא לקחתי אותם. חברים, היה לי ממש ממש טעים. נגמר. ומה אוכלים עכשיו? אני מרתיחה עכשיו מים חמים עם שמן ומלח. אני הולכת להכניס את הפסטה לבפנים, ואז ננקה את הכנפיים. תקשיבו, אני לוקחת צלחת ואני שמה לי במבה אדומה, שיהיה לי ככה לנשנש בין לבין, למה המעדן לא עושה את העבודה. אחרי שאסיר התח, אני מכניסה את הפסטה לבפנים. ועכשיו אני מתחילה לנקות את הכנפיים, צריך לנקות אותם טוב טוב, למה תמיד יש עליהם עוד אור ונוצות. סיימתי לנקות את הכנפיים ועכשיו אנחנו נכין להם רוטב אדום ונכניס אותם לתנור. אני שמה כמון, פפריקה אדומה שתעשה לנו את העוף אדום כמו שצריך, ונשים מלח וכמובן שמן. אני שמה שמן בכוס ואחרי זה אנחנו נערבב את זה טוב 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 כדי שנוכל למרוח את זה על הכנפיים והם כולם יקבלו צבע אדום. האמת שזה תבלין שאנחנו אוכלים גם ככה על העוף שלנו, אז ככה שזה יצא טוב באתגר של האדום. אני רוצה להגיד לכם שיש כל כך הרבה דברים אדומים. האמת שהאתגר הזה הוא סבבה, בפעם הבאה צריך לנסות ללכת על אתגר יותר קשוח, כמו כחול, ירוק. טוב, ירוק יש גם מלא ירקות. הבאתי את העופות, אני אקח את המברשת, נטבול אותה ברוטב, ועכשיו נעשה ככה על כל העופות, נבריש אותם ברטבים. ככה הם גם מקבלים הכי טוב את התבלין והם יהיו ממש טעימים. עכשיו אנחנו מצננים את הפסטה, היא רותחת. נצנן אותה טוב ונכין לרוטב.
בינתיים תראו איזה יופי הכנפיים, אני מחממת את התנור כדי שנכניס אותם פנימה. ביי לכנפיים שלנו, תהיו טעימים. עכשיו אנחנו נכין את הרוטב, אני מוסיפה לו כמובן רסק. נוסיף תכף תבלינים וקצת מים חמים ונערבב את זה היטב. הוספתי מים ותבלינים, אני ארבב עכשיו טוב את הרוטב ואז נכניס לתוכו את הפסטה וזה יהיה מוכן. נוסיף עכשיו לאט לאט את הפסטה או את הפסטה שלא יתפול לנו, נערבב אותה טוב עם הכל ואז נוסיף עוד. קודם צריך לערבב הכל. אז פסטה ברוטב אדום יש לנו, עוד מעט יהיה לנו כנפיים ויהיה לנו סלט רק מירקות בצבע אדום ויהיה לנו ארוחת צהריים. עכשיו אני אתחיל לקצוץ לנו את הסלט שבעצם יהיה מפלפל אדום ומעגבניות וזה יהיה הסלט האדום המושלם. בינתיים, אם הגעתם עד לפה בסרטון ואתם עוד לא רשומים בערוץ שלנו ולא לחצתם על הפעמון, זה בדיוק הזמן, כי אנחנו נעלה בקרוב הרבה אתגרים והרבה ולוגים, וגם בקרוב מאוד יש לאדל יום הולדת, ואני רוצה לעשות הרבה סרטונים של הכנות ליום הולדת שלה, וכמובן שאת כל היום הולדת שלה אני אצלם כאן. יהיה לה יום הולדת ממש מגניבה, הזמנתי לה מפעילה ומתנפחים ושטויות ופיצות וקניתי כבר קצת מתנות לילדים. כשאני אעשה את כל האריזות אני אעשה מזה גם ולוג ואני אצלם לכם, אז הולך להיות מושלם. אז זה לגמרי הזמן להירשם לערוץ שלנו וללחוץ על הפעמון. הסלט שלנו מוכן ומטובל, תכף הכנפיים יהיו מוכנות ואני אשב לאכול. ארוחת הצהריים שלי מוכנה. ועכשיו לארוחת צהריים. איך ייגמר היום הזה? אף אחד לא יודע. השארתי מגבונים למקרה הצורך. טעים! שימו לב. וואו. הכי כיף לאכול ככה. הכי טעים. טוב, יש לי פה סוכריות שאני יכולה היום לאכול רק אחת מהן, שהיא האדומה. טדה! הגיע הזמן לצאת לעבודה, אני הולכת בלבוש אדום, אני אקח איתי את החטיף צ'יפס שיהיה לי לדרך לנשנש, כי תמיד אני מחפשת מה לנשנש באמצע העבודה, ואני אקח איתי בקבוק של פטל, ואנחנו כבר נהיה לקראת סוף היום. סיימתי עכשיו את העבודה, אתם לא מבינים איזה גשם בחוץ, אני לא יכולה אפילו לצאת החוצה, ואני הולכת לראות מה אני הולכת לאכול ארוחת ערב. אנחנו הולכות לאכול עכשיו ארוחת ערב, האריזה אדומה, וזה פיצה, ויש פה רוטב עגבניות, זה אדום, זה אדום, חבר'ה, תסלחו לי, זה אדום, אני רעבה. אני הולכת להכניס פיצה לתנור. נכניס את הפיצוש לתנור. אחרי שאני אסיים את הפיצה, יש עוד משהו אחד שאני חייבת לעשות, ולעשות צלחת טריקס ולאכול רק את האדומים. אני אעשה את זה. טוב חברים, הנה ארוחת הערב שלי, היא לגמרי אדומה, תסתכלו. זה אדום. זה אדום, פיצה. ימי. ימי, גם אדל אוכלת פיצה. ושימו לב, אני נותנת בחיזוקית מהפסטה של הצהריים. אז סיימתי עכשיו את הארוחת ערב, אני אלך להתקלח, לסיים את היום. אם אני אהיה רעבה, אני יפרק לי טריקס ואני אקח את האדומים. אבל עד אז אני חושבת שלגמרי עמדתי באתגר ונשאר לנו עוד קצת קצת. בוקר טוב, אנחנו כבר יום אחרי האתגר והיה לנו לילה קצר כי הזיזו שעה קדימה
ואני עייפה, ואני צריכה להתחיל כבר בישולים לשבת, אז היה לי ממש מגניב לעשות את האתגר הזה, ואני מאמינה שעמדתי בו כמו שצריך, באמת אכלתי רק אדום. ואתם יכולים להגיב לי כאן בתגובות, אם תרצו שנעשה עוד סרטון כזה ובאיזה צבע, אבל תהיו מאתגרים, לא משהו כזה פשוט. אז תודה שצפיתם בסרטון שלי, ואם עוד לא נרשמתם, אתם מוזמנים להירשם וללחוץ על הפעמון, שיהיה לכולנו שבת שלום.